בדיקת מערכת, סוללה מחוברת, חיברנו אמפרמטר לבדוק צריכת מנוע, פאזות מחוברות, מנוע כתוב עליו 72 וולט 3000 וואט, פאזות מחוברות כרגע לחיבורים זמניים, מהודקים טוב, וסוללה מחוברת, בואו נראה את המתח. מתח של הסוללה כרגע 75 וולט, אני מודד את הכתבים שלה. ובקר מחובר, חיברתי ידית תאוצה זמנית. תחזיק לי את זה רגע בין פה ככה, שנוכל לראות את האמפרה. אז אנחנו מריצים את המנוע. מנוע רץ במהירות מקסימלית. הצריכה כרגע היא 30 אמפר, שהמנוע נמצא ללא מאמץ, שזה מצב לא בריא כל כך. זה אומר שהמנוע הזה, הצריכה שלו היא הרבה יותר משלוש. מה שקורה כרגע זה שהבקר הזה מתחמם, ואפילו עוד מעט נתחיל לראות שמתחיל לצאת ממנו עשן. הבקר הזה כנראה לא מתאים למערכת. 32 אמפר, האם אנחנו רואים עשן? טוב, אני אפסק. אי אפשר לגעת בבקר, הוא פשוט לוהט, רותח, אוטוטו מתחיל לצאת עשן. אז זה כבר בדיקה שנייה שעשינו, תיגע בזה בין רותח, אי אפשר לגעת בזה. זאת אומרת, הבקר הזה כמובן, אם אנחנו מחברים אותו לכלי רכב, אחרי 2 קילומטר הוא נשרף, זה די ברור. המנוע הזה, הצריכה שלו לדעתי, כרגע ראינו שזה 60 וולט, 30 אמפר הוא צרח ב-70 וולט, זה אומר שבסרק הוא מגיע כבר כמעט 2.1 קילוואט. זה מנוע ענק, זה מנוע שהצריכה לדעתי הנומינלית הרגילה שלו זה 4 קילוואט, ולא 3 כמו שהם כתבו. שזה אנחנו נצטרך סוללה בערך כפול 3 ממה שאנחנו רואים פה על השולחן. סוללה ענקית ובקר, אני אראה את הגודל שנראה לי שצריך להיות כאן לפחות. זה בקר בקנה מידה כזה, שזה מפלצת בקר. זה ההבדל בין הבקרים. זה בקר heavy duty, בקר ענק שכתוב עליו 2000 וואט, אבל הוא מגיע ל-65 אמפר, שזה הרבה יותר מ-2000 וואט. הבקר הזה יכול להזיז מנוע כזה של 3-4 קילוואט. זה בערך הכיוון שצריך, אבל בשביל זה אנחנו צריכים סוללה ענקית. זהו, עד כאן בדיקת מערכת.